את אומרת okay. שאת קיבלת על עצמך להודות לקדוש ברוך הוא על כל דבר, ומתעוררת אצלך שאלה. כשלמשל הבן לא קם בבוקר, ואת מודה לה' על זה, תודה לך השם שהבן שלי לא קם הבוקר אבל מצד שני את הולכת להעיר אותו. אז האם את מודה על משהו, למה את הולכת לסלק אותו? הרי הוא טוב, אז למה את מאירה את הילד? תשובה. כן. תשובה. ראשית עליי לומר שלהודות להשם זה דבר גדול מאוד, כי כשהאדם מודה להשם, הוא הופך להיות כלי, וברוך מתדבק בברוך, וכשאדם יודע להכיר תודה להשם על השפע שהוא נותן לו. בכל מקום ובכל זמן, הוא זוכה שבעקבות ההודעה הזאת השפע מתעצם. ולכן העבודה הרוחנית הזאת היא חשובה מאוד. באשר לשאלתך, את צריכה להודות להשם על כל דבר שקורה. וכל דבר שקורה את מודה, כי כל דבר שקורה הוא טוב, ובגלל שהוא טוב את מודה. אבל הטוב שלך זה לא הטוב של הבן שלך. וכיוון שאת רוצה טוב לבן שלך, לבן שלך את מעירה כדי שיקום בבוקר. כלומר, אני מודה לך, הקדוש ברוך הוא, על האתגר שאתה מעמיד אותי בו. אני שמחה באתגר הזה, שאתה מאפשר לי להיות שותפה בחינוך הרוחני של הילד שלי. אני כל כך שמחה ומודה לך על כך. תודה לך ריבונו של עולם, ואז את ניגשת אל הבן שלך מתוך רצון להיטיב לו ומעוררת אותו לתפילה.